מה אומר ראש העיר לציבור? אתם פונים אליי? זה לא תפקידי, לכו לממשלה. הוא לא אומר להם לכו למועצה. למה? כי הוא עובד עליכם בעיניים. היה חוק איפה? איפה כל המבטיחים למיניהם? עזוב ראשי עיריות, ראשי עיריות לא שייכים לעניין, הם טקסיים, הם מחללים, פותחים סרטים, במרתון, הולכים על אופניים, לא יודע מה הם עושים. הם לא מעניינים אותי, לא מעניין אותי להיות ראש עיר דמיקולו. אני צריך לעשות, ולעשות, הנה, נתן לי המחוקק, פקודת העיריות נר לרגליי. חבר מועצה צריך להצהיר אמונים שהוא פועל על פי החוק, החוק הזה שאף אחד לא פתח אותו. הנה, מה הוא כותב כאן? אחד המועמדים, אנו מחויבים, איפה הוא היה? 5 שנים הוא היה במועצה. על פי החוק, חבר מועצה, שלא מקיים את החוק, הפר אמונים בדרגה פלילית, נכניס אותם לבית סוהר, מה יש? מה אתם אומרים? ואל תגידו לי אפשר.